טוב, שלום לכולם. אה, הילה, שומעים אותי? אני פשוט רואה רק את המסך של עצמי. כן, שומעים אותך. מעולה. עמית, עידן, הכל טוב. יופי, מעולה. אז בוקר טוב לכולם. הצטרפו אלינו עוד אנשים במהלך הסשן הזה, קיבלתי כל מיני הודעות, אז אנחנו פשוט נצטרף אותם תוך כדי ונתחיל לטובת אלה שכבר נכנסו לסשן עצמו. אז הסשן כמובן מוקלט, אנחנו נשתף אותו אחר כך, אז גם מי שלא יוצא לו להיות מפוקס ב-200%, תוכלו לעבור על הדברים אחר כך, וכמובן גם אני זמין, יש לנו כאן את הצוות, גם הילה וגם יהב מחברת מיטיגייט נמצאים איתנו אה, בשיחה, ויוכלו גם כן לענות על שאלות ולעזור. במהלך העסק. אז יאללה, אז בואו נתחיל. בעצם התכנסנו כאן הבוקר כדי לספר לכם על ההסמכה הבינלאומית המובילה בעולם כמומחה למניעת הלבנת הון של ACAMS. ACAMS, למי שלא מכיר, זה ארגון החברים המומחים במניעת הלבנת הון, מניעת פשיעה פיננסית הכי גדול בעולם. הוא יושב במשרדים ראשיים בארצות הברית ובלונדון ובהונג קונג. מרכז ממש מעל 75,000 מומחים מכל העולם, מעל 180 מדינות. אני עוד מעט אדבר איתכם קצת גם על סטטיסטיקה ועל דברים. אז על מה אנחנו נדבר היום? בגדול, אנחנו נדבר על ACAMS, קצת אני אספר לכם על הארגון הזה. נדבר על מה זה CAMS, ההסמכה הבינלאומית שלהם, ומה בעצם, איך זה רלוונטי אליכם ואיך זה יכול לעזור לכם. נדבר קצת על זכאות, כי זו תעודה גבוהה שהיא לא מתאימה לכל אחד. זאת אומרת, לא כל אחד יכול לגשת ישרות למבחן, צריך ליצור איזשהם צריך איזשהו ידע מוקדם, הוכחה של ידע מוקדם או ניסיון מוקדם לצורך הדברים האלה. אני אגע גם בדברים האלה. ניגע קצת במבחן, כי יש מבחן, ממש מבחן, מבחן הסמכה מאוד מזכיר בחינות לשכה מי שאיתנו כאן עורכי דין. 120 שאלות, אמריקאי, באנגלית, חומר סגור, אני אדבר גם על הדברים האלה. אפשר לעשות את זה דרך המחשב, בזמן הפנוי שלכם, שזה יתרון גדול. נדבר על קורס ההכנה לבחינות הקאמס, ופיינלי עלויות, איך נרשמים, ולמי בעצם ההסמכה הזאת מתאימה. אז בואו נתחיל. למי שלא מכיר אותי, אני בשתי מילים אספר. אני עידן לוי, מעל 17 שנה בתחום של מניעת הלבנת הון ורגולציה פיננסית. התחלתי כקצין ציות בסניף המרכזי של בנק לאומי בתל אביב. הייתי 7 שנים בבנק לאומי, אחר כך בבנק HSBC תל אביב כמנהל רגולציה בכיר. מאז הקמתי בעצם את מיטיגייט, ציות וניהול סיכונים, שאני הבעלים והמנכ"ל. ובנוסף אני מייסד שותף בעוד 2 חברות שקוראים להם, אחת היא WeCard והשנייה היא AdvanceScreen. WeCard היא חברת פינטק שיש לה ארנק דיגיטלי וכרטיס מחובר לכרטיס ויזה ניתן, אנחנו בשיתוף פעולה עם מקס. ו-AdvanceScreen זה פלטפורמת סריקה מול רשימות שחורות, חלק מהנוכחים כאן מכירים את זה טוב. סריקת שמות מול רשימות שחורות בעצם, כדי להימנע מלעשות עסקים עם מישהו שנמצא תחת סנקציה. בנוסף, אני חבר בוועדת איסור הלבנת הון בלשכת עורכי הדין, יועץ ומכשיר קציני ציות בתחום הרגולציה באיסור הלבנת הון. שנים אחורה, יש לנו מחלקה מדהימה של בדיקות נאותות, שבהם אנחנו ממש מוצאים דוחות של 8 עד 10 עמודים, סקירה של מועמדים, חברות ואנשים פרטיים בארץ ובחו"ל, כדי לאתר דגלים אדומים לפני התקשרות. עובדים עם לקוחות גדולים, ציבוריים, וכמובן מפתח קורסי הכשרה לקציני ציות. בטח שמעתם עלינו, אני מאמין ששמעתם עלינו. אנחנו הקורס ציות הכי ותיק בארץ, למעשה הראשון שנפתח בארץ ב-2019. כשכתבתי את הסילבוס והבאתי אותו ל-BDO, זה עבר איזושהי סירקולציה, והשאר זה היסטוריה. הכשרנו מאז 2019 מאות רבות, אם לא מעל 1,000 בוגרים, כולל הכשרות בבנקים עצמם, כולל יש לנו קורס הכשרת קציני ציות של 8 מפגשים פרונטליים, שאגב מתחיל ב-28 לפברואר. יש לנו קורס ציות בכיר, שזה מתאים לאנשים שיש להם ניסיון, או אנשים שעברו את הקורס הבסיסי, שנפתח ממש החודש, ב-24 לחודש.
אלה קורסים של מיטיגייט יחד עם האקדמיה לפיננסים של BDO. מעבר לזה, חבר באדוויזורי בורד של NS Knox Technologies, חברה מדהימה שיש לה פתרון מדהים לאימות של חשבונות בנק לפני העברה כדי להימנע ממעילות והונאות. המייסד שלהם זה אלון כהן, המייסד של סייבר-ארק לשעבר, מייסד שותף בקהילת הציות, כמובן בישראל, בטח אתם מכירים אותנו בפייסבוק, וכמובן שותף של ACAMS, מיטיגייט בעצם השותפה של ACAMS, שותפת ההדרכה הישראלית של ACAMS, זה ממש מהשנה האחרונה, ואנחנו מה שנקרא הבאנו את הבשורה של ACAMS, את הבשורה הבינלאומית, גם לסטודנטים שלנו בארץ. אז בואו נדבר קצת על ACAMS. מה זה ACAMS? ACAMS, אולי שמעתם את המילה הזאת, The Association of Certified Anti-Money Laundering Specialists. אוקיי? זה ארגון של המומחי מניעת הלבנת הון המוסמכים, הארגון המרכזי. זה ממש Global Leader, זאת אומרת, זה הארגון הכי גדול בתחום הזה, הוא מאוד חזק בעולם הבנקאות. זאת אומרת, בבנקאות, בכל העולם מכירים את ACAMS מאוד מאוד טוב, כמו שאתם רואים בהתפלגות שלהם, הם מאוד חזקים, ומי שקצת מכיר, גם אותי וגם את הנושא של הציות, יודע שהמומחיות בציות ממש נכתבה בבנקים. היא באמת התחילה בבנקים לפני 20 שנה, בחו"ל גם לפני 30 שנה, ומה שנקרא ACAMS נמצאים גם שם וגם אצל הרגולטורים, זאת אומרת גם רגולטורים בכל העולם מכירים את ההסמכה הזאת של ACAMS, ואני אספר לכם עוד מעט גם על הכנסים שהם עושים ומי מגיע לשם, אז ככה יותר תרגישו את הארגון עצמו. אז ככה, יש לנו בעצם 180 מדינות חברות, זה לא איזה ארגון, עוד ארגון שעושה סרטיפיקציות כאלה או אחרות, זה הארגון. זאת אומרת, ממש הארגון המוביל בעולם למומחים למניעה פשיעה פיננסית, 180 מדינות, מעל 75,000 חברים, וואו, מכל העולם, ממש מכל העולם. הם בעצם יש לנו, כשאתה נכנס לתוך הדבר הזה, אתה נהיה חבר ב-ACAMS, אתה נהנה מדיבורים, ממידע, מ-events, מוובינרים, מנטוורקינג. אני יכול לספר לכם שבמאי האחרון, הייתי בכנס של ACAMS, הם עושים אחת לשנה אסמבלי מאוד מאוד גדול, בכל פעם במקום אחר באירופה, אני הייתי באירלנד, וזה מדהים. זאת אומרת, אתה רואה שם איזה ענקי הארגון הזה, אתה רואה, אתה מבין גם שבאים מכל הרגולטורים להשתלם שם, זאת אומרת, ה-CIA, ה-FBI, באים להשתלם וללמוד שם, ממש ב-ACAMS, ואתה רואה את הדבר הזה, וזה באמת מדהים. האנלוגיה הכי טובה, אני אקח לכם דקה ואני אספר איזה בדיחה קטנה, כי יש לנו בקורס עכשיו קציני ציות את דוקטור צבי גבאי, הוא מספר, הוא עבד גם בארצות הברית כעורך דין, ואז הוא מספר בדיחה והוא אומר, מה ההבדל בין עורך דין ישראלי לעורך דין אמריקאי? למי שמכם מכיר, אז תשמרו על זה. ההבדל בין עורך דין ישראלי לעורך דין אמריקאי, לשיטתו, זה שעורך דין אמריקאי, אחרי 20 שנה במקצוע, מגלה שאפשר לחשוב מחוץ לקופסה. עורך דין ישראלי, אחרי 20 שנה במקצוע, מגלה שהייתה קופסה כל הזמן, שיש קופסה. ובאנלוגיה לזה, כשאתה מגיע לאירלנד ואתה רואה את הדבר המדהים הזה, כי כל אחד מאיתנו הוא מומחה ציות בתחום שלו, אבל זה, המתודולוגיה של ACAMS זה ממש הקופסה, אתה רואה ממש את כל הידע שאתם צריכים שמחולק לפי סקטורים, זה ממש מישהו שלקח את כל הידע שלכם, כל אחד יש לו, אולי חלק מכם בבנקים, חלק מכם בחברות נש"פים, חלק מכם בחברי בורסה, לכל אחד יש ככה את הזווית שלו, אבל ACAMS באמת לקח את כל המקצוע הזה, וכתב את התורה, זאת אומרת, התורה שהיא מבוססת כמובן על ה-FATF וכל הארגונים המקצועיים, אותה תורה שאתם מכירים גם מהקורסים שלנו משעיה או מקורסים של מתחרים, זו תורה שנכתבה, היא נמצאת כולה בעצם בכל ה-study guide שאתם הולכים לקבל, ונותן לכם ממש manual, זה ממש כלי עבודה, זאת אומרת,
אני עוד מעט אסבר לכם קצת על החומרים לבחינה, אבל ברגע שאתם עוברים אותה ואתם מתחילים, אתם בעצם יכולים לעבוד בתחום הזה של מניעת פשיעה פיננסית בכל העולם, כמעט בכל תפקיד. זאת אומרת, גם אם זה לא, גם אם אין לכם ניסיון בחברת ביטוח, אתם כן יכולים להיכנס לשם, כי יש לכם ממש פרקים שלמים ומניואלים שלמים שם שמתייחסים לכל אחד מהסקטורים הפיננסיים והפגיעות שלהם להלבנת הון, ומה מצופה מקצין ציות לעשות. ממש ה-best practices מכל העולם כלפי הדבר הזה, אז זה נורא נורא מעניין, ובשביל אנשים שאוהבים ללמוד ולהשתלם, ולא אוהבים לקבל את הדברים כפשוטם, כי אנחנו בישראל, הרבה פעמים, לפחות אני, בבנק לאומי, למדתי את הציות ממה שנקרא מלמטה למעלה. זאת אומרת, ממש מהשטח, מאיך עושים את זה, למעלה לכיוון חוק איסור הלבנת הון. כאן יש לנו זרימה כפולה, כאן אתם גם לומדים את זה מלמטה, אבל גם מלמעלה אתם ממש לוקחים, מקבלים את כל הדברים הרלוונטיים, זאת אומרת, כל החקיקה האמריקאית, חקיקה, הדירקטיבות האירופאיות, כל הדברים שבעצם מצייתים להם בכל העולם, אתם מגיעים למקור שלהם, ויכולים ככה לקבל הבנה יותר טובה בכלל על כל המטריה, בכלל גם אנשים שהם הרבה שנים בתחום הזה. אז אמרתי, זה סטנדרט הזהב הבינלאומי, 180 מדינות, משרדים ראשיים בארצות הברית, לונדון והונג קונג, באים בעצם לקדם את המיומנות והניסיון של אלה שעוסקים באיתור ומניעה של הלבנת הון. ACAMS עושה, מכתיבה סטנדרטים, היא שניונת. היא מכשירה אנשי מקצוע בארגונים פרטיים וממשלתיים, בנושא הסטנדרטים היא מעניקה תעודות הסמכה, היא מספקת פלטפורמות רשת שאנשים יכולים לתקשר ביניהם, זאת אומרת מומחים מכל העולם יכולים להתייעץ עם מומחים מכל העולם בתחום הזה, וקובעת כמובן סטנדרטים מקצועיים למי שעוסק במניעת פשיעה פיננסית ומציעה להם פיתוח קריירה ונטוורקינג, שזה מאוד מאוד חשוב, כי כשאתם, כמו שאמרתי כשאני הייתי באירלנד לפני שנה, אתה רואה שם מומחים מכל העולם, אתה מתייעץ, אתה שומע best practices, זה מדהים וזה מעניין, וזה עושה אתכם גם יותר מומחים יותר רציניים. כבר גם השנה, אפרופו כנס בינלאומי, השנה יש לנו באפריל, תחילת מאי לפי דעתי, יש לנו כנס נוסף, אסמבלי של כל המומחים של אייקמס מכל העולם, כמו מה שהיה באירלנד שנה שעברה, באמסטרדם, ויש לי אספירציות לקחת כמה מכם איתי לשם, ולהקים ככה את הצ'פטר הישראלי, להביא כמה מומחים רציניים מישראל על הדבר הזה, באפריל-מאי, אז ככה נהיה בקשר גם לגבי הדברים האלה. עכשיו בואו נדבר קצת על הארגון שלנו. עכשיו, מה זה התעודה הזאת? תעודת CAMS. אז CAMS, Certified Anti-Money Laundering Specialists, אוקיי? זה מומחה במניעת הלבנת הון, מומחה מדופלם. מכירים את התעודה הזאת בכל העולם. וחשוב להגיד את הדבר הזה, כי חלק מאיתנו שנמצאים כאן, אני מכיר באופן אישי, חלק עורכי דין, כאשר אתם רוצים להשיג עבודה בחו"ל, או בנותן שירותים פיננסיים בחו"ל, בטח בבנק בחו"ל, התואר הראשון שלכם והתואר השני שלכם הוא אחלה. זאת אומרת, באמת, ויעזור, וככל שזה גם מוסד מוכר יותר שמכירים אותו גם בחו"ל, בכלל אחלה. אבל זה לא כמו תעודת קאמס, כי תעודת קאמס זה ממש, זה סוג של תו תקן בינלאומי. כשרוצים לקחת אתכם לעבודת ציות בחו"ל, הם יכולים לנחש מה אתם יודעים, ואתם אומרים שלמדתם מהניסיון, כי הייתם בחברה הזאת, הייתם בחברה הזאת, אבל אין להם איזושהי אסמכתה, ומכיוון שאין גם לימודים גבוהים שהם specified לנושא של compliance, אין להם איזושהי דרך באמת לעמוד על הטיב של הקנדידטים, כאילו לדעת מה באמת הידיעות שלהם. וקאמס, זה בעצם הדרך שלהם, זה תו תקן בינלאומי, שכל מי שרוצה להיכנס לדבר הזה, ישר, לא משנה בנק בארצות הברית או באירופה, מסתכלים ורואים שאתה בוגר קאמס, כבר מבינים שאתה דובר את אותה השפה, ואתה יכול מחר כבר להתברג בתפקיד הזה. זה פותר המון שאלות לגבי כמה הוא יודע, כמה ההשכלה שלו רלוונטית, כמה ניסיון יש לו. זה בעצם איזשהו משהו שעושה איזה cut-off ואומר, מי שהוא בעל של רישיון קאמס, מי שהוא בעל של הסמכת קאמס, זה האנשים שאנחנו יותר סומכים עליהם בעולם הבנקאות, בטח הבינלאומי, כי זה איזו סרטיפיקציה שמראה שהבן אדם הוא knowledgeable בתחום הזה. אז איזה נושאים, שואלים אותי הרבה פעמים, איזה נושאים יש בתוך ההסמכה הזאת, כי חלק מהנושאים עברנו גם בקורס הכשרת קציני ציות, אבל לא ברמת העומק הזאת. אז הנושאים שמדברים עליהם שם זה קודם כל המלחמה העולמית בהלבנת הון,
מדברים על בנקים, על מוסדות פיננסיים, חוץ בנקים, הכל בהקשר של מניעת פשיעה פיננסית. זאת אומרת, הסיכונים של פשיעה פיננסית בבנקים, סיכונים של מוסדות פיננסיים חוץ בנקאיים, בתי הימורים, קזינו, נותני שירותים עסקיים, עורכי דין, רואי חשבון, פעילות סחר בינלאומי, trade based money laundering, מה שנקרא, סיכונים במוצרי תשלומים, מבנה תאגידים, איסור מימון טרור, FATF, הדירקטיבות האירופאיות לעניין מניעת הלבנת הון, תלמדו קצת מה ההבדל ביניהם, וכל דירקטיבה קצת משנה את זאת שלפניה. הרגולציה האמריקאית, כל הפטריוט אקט, מאוד מאוד חשוב גם לנושא של סנקציות ומימון טרור, תלמדו גם אותו. איך מבצעים הערכת סיכונים, מה צריך להיות במדיניות איסור הלבנת הון ואיסור מימון טרור, הכרת הלקוח, תהליכי הכרת הלקוח, איך עושים מוניטורינג, מעקב אחרי פעילות לקוח, ואיך עושים סריקה מיטבית מול רשימות סנקציות, מאתרים דגלים אדומים, איך מנהלים חקירות פנימיות בתוך הארגון, ואיך מגיבים לחקירות חיצוניות כאשר דופקים לנו על הדלת, מה שנקרא, וכולל שיתוף פעולה בין המדינות. יש לכם ממש, לא הגזמתי כשאמרתי, זה העולם. ממש העולם של מניעת פשיעה פיננסית, מרוכז לכם בחוברת מרכזית ובשאלות אחר כך, שגם, אמרתי, גם אנשים שחיים את העולם הזה ומכירים אותו טוב, תמיד לומדים משהו חדש. גם אני למדתי משהו חדש, אחרי 17 שנים בתחום, דברים שפתאום, וואלה, נכון, דברים מסתדרים יותר. אז זכאות, כמו שאמרתי, התעודה הזאת היא תעודה גבוהה שהיא לא מתאימה, לא כל אחד עכשיו יכול לגשת ולהגיד, אוקיי, אני רוצה להיות מומחה במניעת פשיעה פיננסית, מכיוון שהעולם הזה, כמו שאתם יודעים, זה עולם של המון, צריך ידע מוקדם וניסיון גם כדי לגשת אליו. אז מה שנקרא ל-ACAMS יש איזו שיטה של קרדיטים, זאת אומרת, אתה צריך איזשהו כמות קרדיטים מספקת כדי שתוכל לגשת למבחן. עכשיו, מה שאנחנו עשינו, כמו שאמרתי לכם, יש לנו את קורס הכשרת קציני ציות, קורס הכשרת קציני ציות הבסיסי ואת הקורס הבכיר, ובעצם מה שאני עשיתי זה תרגמתי ל-ACAMS את שני המסלולים של הקורסים שלנו, וזה הועבר לוועדה המקצועית של ACAMS, הוועדה המקצועית של ACAMS אישרה את התכנים שלנו במלואם לצורך הזכאות. מה זה אומר? זה אומר שקודם כל בוגרים של הקורסים שלנו, של קורס הכשרת קציני ציות, הבסיסי או הבכיר, שהם בעלי תואר ראשון, כבר אוטומטית זכאים לגשת לבחינה הזאת, הם לא צריכים לקחת עוד קורסים, עוד דברים נוספים, רק את קורס ההכנה כמובן, אבל הם יכולים, יש להם כבר את הזכאות לגשת לבחינה. מי שהוא לא בוגר המסלול שלנו, קודם כל אני אגיד שכמו שאמרתי, נפתח קורס בכיר ב-24 לראשון, ונפתח קורס בסיסי, שהוא יהיה פרונטלי ב-28 לשני, אז א', אם אתם רוצים, וזה לא סותר אחד את השני, זה יהיה, הקורסים בארץ הם כמובן בעברית, מול מומחים מקומיים, יש לנו הרבה חבר'ה, זאת אומרת, יש לי חבר'ה שהיו בקורס הבסיסי, ואז עכשיו ניגשים לקורס הזה של ACAMS, אפשר לעשות את זה ולשלב, גם אם אתם אומרים לי, עידן, יש לי כבר 10 שנים עכשיו ניסיון בציוד, עזוב אותי קורס ציוד, עזוב אותי זה, אני כאילו, אני מוכן, אני מכיר את המטריה, אז יש אפשרות גם לעשות את זה, זה נמדד במיוחד לפי תארים, כמה תארים יש לך וכמה שנות ניסיון בציוד. בגרוסו מודו אני אגיד לכם שככל שמהניסיון שלי, אם יש לכם ניסיון בציוד, תואר ראשון פלוס שני כמובן יותר טוב, אבל אם יש לכם תואר ראשון ומינימום 3 שנים עבודה hands on בציוד, זה גם דבר שיכול להביא לכם את הזכאות, אבל זה דבר שאני צריך לקבל את הקורות חיים שלכם, ואני צריך לבדוק את הדבר הזה, לפני שאני מעביר את זה כמובן ל-ACAMS, אבל זה אפשרי. זה אפשרי אם אתם מגיעים מהתחום של הציוד. אם אתם ירוקים לחלוטין, אתמול סיימתם את התואר שלכם, זה צריך לעבור דרך קורס הכשרת קציני ציות, כדי להגיע לזכאות הזאת. אני אפתח את זה גם, אגב, יש לכם שאלות בסוף, תרשמו ונשמח לענות על כולם. תהליך הלמידה. מה שיש לכם בתמונה שם זה ממש, אני גם עשיתי את ההסמכה הזאת לפני זה יותר מחצי שנה, וגם אני קיבלתי את כל הגייד, את כל הסטאדי גייד, והדפסתי אותו. זה, אל תיבהלו, אבל זה חומר של איזה קרוב ל-400 עמודים, שכן צריך לעבור עליהם, הם מכילים את כל התורה, יש גם את החומר עצמו, יש בסוף כל חומר גם שאלות, הטמעה, אתה מקבל בנוסף גם פלאש קארד וכרטיסיות עם שאלות, תשובות, כדי שתוכל מאוד לתרגל את הדברים. אתם מקבלים גישה כמובן לפורטל החברים,
פורטל חברי אקאמס, ששם יש עוד חומרי עזר נוספים בשביל הבחינה, עוד מיני שאלות קטנות ומיני מבדקים כאלה לפני שאתה ניגש למבחן. וסתם הסיבה שהבאתי את זה, אתם מכירים את זה, חלק עורכי דין, ככה אנחנו לומדים. זאת אומרת, מסמנים, שמים דגלונים, זה ממש זמן לימוד שצריך לקחת אותו, צריך לקחת אותו בחשבון, כי יש סיבה שהתעודה הזאת היא כזאת נחשבת. המבחן הוא שום דבר, אין אף אחד מהמתחרים שאפילו מתקרב לרמות האלה. אז זה הבאתי לכם ככה לראות ככה מהחומרים שאני למדתי איתם. אוקיי, אז איך אנחנו עושים את זה? איך בעצם נרשמים למבחן? אז קודם כל אנחנו מוודאים זכאות על ידי זה שאתם מקבלים, יש טופס רישום שאנחנו שולחים לכם, אתם ממלאים שם גם את הפרטים שלכם, אבל גם את הניסיון שלכם, יש שם טבלה, ומעבירים אלינו קורות חיים. אחרי זה אנחנו חוזרים אליכם לשיחה טלפונית, ואנחנו סוקרים שאתם, אכן יש לכם את הזכאות, או מה צריך לעשות. ככל שכבר נשמע לכם, אתם רוצים את הטפסים האלה, אתם מוזמנים לרשום גם בצ'אט, אנחנו נשלח לכם את הטפסים בסוף הוובינר. בשלב השני, נרשמתם לוובינר, נרשמתם לקאמס, לאקאמס, קיבלתם שם וסיסמה, קיבלתם לינק, אתם נכנסים עכשיו לאתר הלמידה של אקאמס, שהוא בנוי בצורה מאוד מסודרת, יש ממש מפת דרכים שצריך לעבור אותה מלמעלה למטה, עד שאתה מגיע לבחינה, שזה כולל כמובן להוריד את החומרים, ולהתחיל לצפות בכמה מצגות, יש ממש, זה דברים שהם כלולים והם ממש בקטנה, רוב החומר זה הלמידה של הסטאדי גייד. זאת אומרת, הסטאדי גייד, אותו מסמך עב כרס הזה, זה המסמך שאתם צריכים גם לתת לכם זמן, לקחת בחשבון זמן של לקרוא אותו. עכשיו, שאלה שתמיד שואלים אותי, עידן, כמה זמן לוקח לקרוא את הסטאדי גייד הזה? והתשובה לשאלה הזאת היא תמיד אותה תשובה, כי זה נורא תלוי בכם. זאת אומרת, מן הסתם זה תלוי בקצב הקריאה שלכם באנגלית, אבל הדרך הכי טובה לגלות את זה, זאת אומרת, כבר אחרי השעה הראשונה של הלימודים, אתם תדעו כמה זמן ייקח לכם. אתם פשוט תקראו במשך שעה אחת, תקדישו לזה את השעה הראשונה, תספרו כמה עמודים הספקתם לקרוא בשעה הזאת, זה יכול להיות 10, 15, 20, או יש אנשים גם native English speakers שקוראים גם 30 או יותר בזמן הזה, ואז אתם יכולים להתחיל לעשות חישובים פשוט. כמה שעות אני צריך כדי לאכול את כל החומר הזה. יש אנשים שהם יושבים, מה שנקרא, אולי בין לבין עבודות, ויכולים לשבת 3 ימים, 4 ימים על המדוכה, ולטחון את זה מהבוקר עד הלילה, אפשרי. אנשים כמוני, לצורך העניין, שעושים גם עוד דברים חוץ מהדבר הזה, ואין להם את האפשרות להתנתק לכמה ימים וכל הזמן לעשות את זה, אז השיטה הכי טובה שאני ממליץ עליה, זה פשוט לשים לכם, כמו שאמרתי, אתם יודעים שייקח לכם X שעות עד שתסיימו את כל הקריאה של הסטאדי גייד, אז לדעת כמה שעות חסר לי, ומתחיל לשבץ אותם ביומן. יש לי שבוע הבא, יש לי יום ראשון פגישה, ויש לי חור בין 2 ל-2.5 או ל-3, אני שם לי שעה לימוד. לקרוא שעה, לקרוא שעתיים, לקרוא 3, וככה כל שבוע אני צובר עוד שעות קריאה, וגם החדשות המצוינות הן שאתם תשימו לב שככל שאתם קוראים יותר, אתם קוראים יותר מהר. זאת אומרת, הכמות דפים שתעברו עליה בשעה הראשונה, תלך ותגדל בשעה השנייה ובשעה השלישית ובשעה הרביעית. זה ישפר לכם גם את האנגלית. בואו, אני אומר לכם את זה כמישהו שהוא לא נייטיב English speaker, אמא שלי לא דוברת, אבל קראתי, זה משפר את האנגלית פלאות, ואתם לומדים מילים חדשים, כל אחד אחרי 3-4 דפים, הוא לומד גם איזה מילה חדשה, תשתמשו בה, זה לקסיקון, זה ז'רגון שהוא קיים בעולם הקומפליינס גם בחו"ל, זאת אומרת, הדברים האלה נורא נורא חשובים, חשוב נורא להכיר אותם, גם את הסלנגים ואת המילים הנכונות, המילים המקצועיות. אז אמרנו, מורידים את החומרים, מהרגע שהורדתם את החומרים, יש לכם 12 חודשים שהם נגישים, אבל אתם צריכים לגשת לבחינה תוך 6 חודשים, מהיום שהורדתם את החומרים. אם אתם לא עושים את זה תוך 6 חודשים, זה כרוך בתשלום. יש לנו כאן חבר'ה מהקורס הראשון שנדחה, שאמור להתפתח כבר ביומיים אחרי שהמלחמה נפתחה, ובדיוק בשביל המקרים האלה אני כאן כדי לדבר עם החבר'ה של אקאמס, אנשים שנפלו בין הכיסאות, כדי שלא יצטרכו לעשות את האקסטרה תשלום הזה, מאחר ועברו 6 חודשים, אבל בגדול זה הזמן שצריך להקצות לדבר הזה. עוברים על כל החומרים, מגיעים לקורס ההכנה של מיטיגייט, לבחינות הקאמס, מתאמים מועד לבחינה, וזהו בהצלחה.
עכשיו, מבחן הקאמס. מבחן הקאמס הוא בעצם, כמו שאמרתי, זה מבחן מאוד רציני. זה לא חאפ-לאפ שאפשר להעתיק או לעשות שליפים, או אני לא יודע מה, אפילו אי אפשר עוד מחשב. זאת אומרת, יש קישור אינטרנטי ייעודי שאתה מקבל, מי שעושה את הבחינות זה חברה בשם פירסון ויו, זה לא אייקאמס עצמם, זה חברה שהם עשו איתם ויש להם שם בוחנים וזה מאוד מאוד רציני. לפני שאתם תקבעו את הבחינה שלכם, 10 דקות לפני אתם תיכנסו כבר ויהיה מישהו שיסתכל עליכם ויגיד, תראה לי את השולחן שלך. תראה לי את השולחן שאין לכם דפים שם, שאין לנו שליפים, שאין לנו שום דבר, השולחן צריך להיות ריק לחלוטין. המבחן הוא בחומר סגור, 3.5 שעות, שולחן נקי, כמו שאמרתי, אין הפסקות, לא פשוט. אני אגיד לכם שאני כן יצאתי להפסקת, כאילו הייתי חייב, בגיל שלי כבר, השלפוחית זה לא מה שהיה, אז הייתי כן צריך לרוץ להפסקת פיפי, מה שנקרא, באמצע. הבחינה פשוט נעצרת, ואתה חוזר אחר כך, ואתה צריך לבקש מהם, תקשיבו, אני מצטער וזה, וממשיכים לך אותם. לא, לעשות את זה עדיף בתיאום איתם, אבל בגדול זה ללא הפסקות, רק עם מקרה חירום. את התוצאות אתה מקבל כבר כשאתה מסיים את המבחן. אתה עונה על השאלה האחרונה, זה 120 שאלות. בשאלה האחרונה הוא מחשב לך את כל התוצאות, והוא אומר לך, עברת, לא עברת. המינימום שצריך להשיג בו זה 75. תעשו את החשבון מתוך 120 שאלות. אפשר לטעות, אבל כל השאלות כמובן הן אמריקאיות. עכשיו, הבאתי לכם שתי שאלות אמריקאיות, שהן חלק מהפול, שזה לא, אני לא מבטיח לכם שזה יהיה בבחינה, ולא מבטיח שזה, אבל זה כן היה. זאת אומרת, זה חלק מהפול של השאלות, רק כדי שתרגישו קצת את הדברים. דקה. אוקיי. בואו נראה. Which of the following is one of the most serious microeconomic effects of money laundering felt in the private sector that undermines legitimate businesses? כאן הם שואלים אתכם, מה ההשפעה המיקרו-אקונומית הכי גדולה על הפרייבט סקטור על הפרייבט סקטור, ויש לכם כאן ארבע אופציות. אתם יכולים, אם אתם רוצים לנסות לכתוב את התשובה בצ'אט, וככל שלא, אני אספר לכם מה התשובה. התשובה כאן, כמובן, זה C, הסיכון הכי גדול של הלבנת הון בעולם הפרטי, בחברות פרטיות, זה allowing a fund company to offer products at price below production cost, while subsidizing the business income with illicit funds. זאת אומרת, אני חברה, אני חובר עם איזשהו ארגון פשע, אני מציע את המוצרים שלי ללקוחות מתחת למחיר השוק, מתחת למחיר הייצור אפילו, שלהם במחירים הפסדיים, כאשר אני מסבסד את ההנחות האלה על ידי כסף בלתי חוקי שמגיע אליי. שאלה נוספת, רק כדי וזה אולי אתם קצת יותר תכירו, PEP, Politically Exposed Person. The EU directives define PEP as, ויש כאן 3 אופציות, ניתן לכם שניונת. אוקיי, אז כאן גם כן, התשובות אתם רואים הן קצת דומות, אבל התשובה הכי נכונה היא C, כי PEP זה natural person who is or has in the past been entrusted with prominent, כאן ההבדל הוא prominent public function, זה לא כל תפקיד ציבורי, אלא תפקיד ציבורי בולט ומרכזי, and their immediate family members, כמובן PEP זה גם החברי משפחה של PEP, וגם אנשים שהם ידועים להיות ה-close associate שלהם, ולכן במקרה הזה התשובה הנכונה הייתה C. קורס ההכנה של מיטיגייט לבחינות הקאמס, תראו, יש אפשרות, אני אומר לכם בכנות, אתם יכולים להוריד את החומרים ולהגיד אני קורא ואני ניגש למבחן. לגמרי אפשרי, אני מציע לכם כן לעשות את הקורס, מכיוון שהקורס, א', רואה את הכל במבט הציפור, מרכז לכם את כל החומרים החשובים, מתרגל איתכם שאלות שהן רלוונטיות, שאלות שהן מאוד נפוצות בבחינה. זה בעצם 2 מפגשים, זה לא קורס עכשיו שפרוס על פני מלא מלא זמן, זה כולה 2 מפגשים, יום אחרי יום, 4 שעות כל אחד מהם, מועברים באמצעות הזום. הקורס בעצם סוקר את כל הנושאים של הבחינה ממבט על, מתרגל שאלות ונותן גם טיפים מועילים לבחינה. הקורס הראשון
היה אמור להיפתח כבר במלחמה, ולצערי דחינו אותו. ייפתח בחודש פברואר 24, ב-26 וב-27 לשני, ימי שני ושלישי, בין 3 ל-7 בערב. זהו, יש לכם מספיק זמן, זאת אומרת, אנחנו היום ברביעי לינואר, זאת אומרת, יש זמן להוריד את החומרים וגם מספיק זמן לקרוא אותו, ועדיין לגשת לקורס, ועדיין לסיים את ההסמכה הזאת לפני פסח, זאת אומרת, ואז אתם יוצאים באמת עם תעודה שאין אותה להמון אנשים בארץ. אני יכול להגיד לכם שבאתר של אייקאמס, אם תסתכלו את המומחים מישראל, יש מעט מאוד, אני אחד מהם. עכשיו יש לנו עוד אחת שנצטרפה, ובעצם אתם תהיו החלוצים של הדבר הזה, שזה מדהים, כאילו להיות תמיד הראשונים בארץ. זה קיים בכל העולם, רק בארץ זה ככה מקרטע. אז עוד פעם, אתם רוצים לעבוד בחברה או בנשם בארץ או בזה, אני לא יודע להגיד לכם אם אתם צריכים את הקאמס, אבל אם אתם מכוונים כן לתפקידים הרציניים, לתפקידים הבכירים, לתפקידי הניהול הבכירים בחו"ל, במוסדות בינלאומיים מהארץ, קאמס, לגמרי, זאת ההסמכה שלכם, זה מה שיקח את הקריירה שלכם במניעת פשיעה פיננסית לשלב הבא ולמגרש הבינלאומי. עלויות, איך אפשר בלי? אז העלויות שלנו, רישום לבחינה בינלאומית, כולל מלוא החומרים שאתם מקבלים באנגלית וכל הדברים, זה $1,995 ארצות הברית, כאשר לזה צריך לצרף את דמי חברות השנתיים של אייקאמס, שזה $345. חשוב להגיד, את שני השורות הראשונות, מה שנקרא הרישום לבחינה ודמי החברות, אלה דברים שאחרי שאתם נרשמים אצלנו, אנחנו מעבירים את הפרטים שלכם ל-ACAMS, ו-ACAMS שולחים לכם לינק לתשלום, אתם משלמים את זה ישירות ל-ACAMS. הדבר החיובי בזה זה שאתם לא צריכים לשלם מע"מ על הסכום הזה, שזה בגלל זה רציתי שתשלמו את זה ישירות ל-ACAMS, כי אם הייתם משלמים את זה למיטיגייט, היה על זה תוספת של מע"מ. ודבר שני, יש לכם שניונת? אוקיי, אני רואה עכשיו שזה נופל על הבחירות המקומיות. בסדר, אנחנו נבדוק את הדבר הזה, את המועד של הקורס, זה לא ב-100% עדיין, אבל זה יהיה בכל מקרה בחודש פברואר. את הסכום, שני הסכומים, מה שהתחלתי להגיד, זה את הסכומים שמופיעים בדולר ארצות הברית, לא ניתן לחלק לתשלומים. זה הדאונסייד של הסיפור הזה, זאת אומרת, אתם צריכים איזשהו כרטיס חוץ בנקאי פנוי בשביל לתת את הסכום הזה. את הקורס הכנה לבחינות הקאמס, שעולה 2,800 שקל כולל מע"מ, זה כן אפשר לחלק לתשלומים, עד 3 תשלומים, זה אני בשמחה יכול לעשות כדי לעזור. את התשלומים ל-ACAMS לצערי לא ניתן לחלק לתשלומים, וצריך לקחת את הדבר הזה בחשבון. המחיר, התשלום כמו שאמרתי נעשה ישירות ל-ACAMS, והתשלום עבור קורס ההכנה נמצא באמצעות מיטיגייט. אז איך בעצם אנחנו נרשמים? אנחנו ממלאים טפסים ובדיקת זכאות ושולחים סרוק לכתובת שלנו לאינפו, מיטיגייט CRM, ואז אנחנו חוזרים אליכם עם הבדיקה של הזכאות. למי ההסמכה של קאמס לא מתאימה? אוקיי, אם אתם מחפשים הסמכת ציוד כלילה על הדרך, להגיד, וואי, אני רוצה לעבוד באיזשהו כזה, ומשהו מאוד קליל, רק שיגידו שעשיתי, זה לא, חבל על הזמן שלכם, חבל על הכסף שלכם, זה לא, זה באמת לא הכיוון. יש כאן תהליך למידה מאוד מרוכז, אשר צריך גם להגיד את זה, הרוב, רובו נעשה באופן עצמאי, זאת אומרת, אנחנו בקורס עוברים על העיקרים, על הדברים המרכזיים, על הדברים הנפוצים שמופיעים בבחינה, אבל צריך לזכור שעדיין יש כאן תהליך למידה מאוד מרוכז שצריך לעשות אותו, והוא באנגלית, והוא לוקח זמן. אז מה נגיד, אם זה לא חלק מאיזה career management, long run שלך, אז אולי זה overshooting מהבחינה הזאת, אם אתה לא חושב על המגרש הבינלאומי, מה שנקרא. למי לא מתאימה עוד? למי שאין לו מומחיות סבירה לפחות באנגלית. זה אומר, לא צריך להיות איזה פרופסור לבלשנות באנגלית, כן? אבל כן צריך איזשהו משהו בסיסי, אתם תלמדו המון במהלך הדרך, ושזה מעולה, גם תעשירו מאוד את השפה שלכם בהמון מונחים מקצועיים. אתם תקראו את הדברים, חלק מהם אתם תגידו, וואלה, it makes sense, אני מכיר את זה מעברית. אבל אתם תלמדו ממש את הטרמינולוגיה ואיך מדברים על הדברים בחו"ל, ויש גם המון, צריך להגיד את זה, יש המון
הגוף, הנוף הפיננסי בארץ הוא מאוד פליין ונילה, זאת אומרת, אין כאן דברים מאוד מאוד מסובכים, כשאתם תראו את הבנקאות בארצות הברית ובנקאות בלונדון, יש שם המון מוצרים שהם בכלל, הם לא נמצאים בכלל בסל המוצרים הישראלי, ובגלל זה מומחי ציות בישראל בכלל לא מתייחסים אליהם, כי זה מבחינתם לא קיימים. אז אתם תלמדו גם על הדברים האלה, בגלל כל מיני כלים מוניטריים שיש בחו"ל. אז צריך, הבחינה כולה באנגלית, וחומרי לימוד היא בשפה האנגלית, צריך לדעת אנגלית, לפחות ברמה בסיסית. מי שלא, זה לא מתאים גם למי שלא מעוניין בנטוורקינג, עם עמיתים בעלי אותה מומחיות בחו"ל, קשרים בינלאומיים, משרות בינלאומיות, כנסים בינלאומיים, זה הדרך, זאת אומרת, זה מה שמאחד את כולם, כל האנשים שבאים לכנסים האלה, מכל העולם, ממש מכל העולם, זה זה שהם מומחים למניעת הלבנת הון. היום הם בארגון הזה, מחר הם בארגון הזה, ארגונים בינלאומיים, העולם גדול. וחבל, מה שנקרא, לסגור את עצמכם בפניו, כי כמו שאמרתי, בעולם לא מכירים שעשית תואר ראשון במכללה הבינתחומית, או באוניברסיטה הזאת, כאילו זה נחמד, אבל זה לא מעיד על איזשהם כישורים או ידע בהלבנת הון, אבל הקאמז לעומתו כן מעיד, ומה שנקרא יכולים לקחת אותך בשקט לעבודה. ומי שכמובן לא רוצה הכרה בינלאומית בכישורי הציות שלו, כי כמובן אנחנו כולנו מומחים בציות, עובדים המון שנים בציות, מכירים, חשבנו, ראינו את הכל, אבל בתכלס בחו"ל לא מכירים את זה. זאת אומרת, אני יכול לכתוב שעבדתי פה ועבדתי פה, אבל זה לא יעזור לי להביא את העבודה הזאת שאני רוצה, את העבודה הניהולית, הבחירה הזאת באיזה בנק חו"ל או כאלה דברים. שם בשביל זה צריך את הקאמס, אז קריירה והכרה בינלאומית, זה המפתח. למי כן מתאימה הסמכה של קאמס? היא מתאימה בהחלט למומחי ציות ואיסור הלבנת הון, ואקדמאים זכאים, כמו שאמרתי, שמעוניינים להשאיר את הידיעות שלהם בתחום המרתק והצומח של מניעת פשיעה פיננסית עד לפסגה הבינלאומית האפשרית. לקבל בידול, יוקרה, הכרה מקצועית ולפתח קשרים עם לקוחות ומעסיקים פוטנציאליים בחו"ל. פשוט ככה, עד הפסגה הבינלאומית, זאת הפסגה הבינלאומית של קאמס. אין תעודה שהיא יותר נחשבת או יותר מוכרת מהתעודה הזאת בעולם. וזהו, פחות או יותר, נראה לי שהגענו לסיום הסשן שלנו. שאלות, ככל שיש, אתם מוזמנים לשאול. עידן, יש תשלום שנתי זאת אומרת של הסרטיפיקט אחרי שמסיימים? מה אתה אומר, אריאל? אם אתה בעלויות רשמת שיש שם $345 שהם תשלום עבור החברות, כאילו. אז השאלה אם זה כל שנה מחודש, זאת אומרת כל שנה בשביל להיות חבר בארגון, אתה משלם. כן, רק את הסכום של $345, אתה צריך לשלם כל שנה כדי לשמר את החברות בארגון, זה נכון. עידן? כן, שרגא. שלום, מה נשמע? זה שרגא. אני עדיין במילואים מה-7 באוקטובר, תהיה בריא. ועשיתי את המנדריה בשביל לשמוע את זה. אז אני מאלה שנרשמו ולא היה צריך לשכנע אותי, ואני מבין שזה הקורס שנדחה בעצם, נכון? כן, זה המועד, עדיין לא עשינו מועד חדש, 3.5 חודשים של דחייה, אתה יודע, מהמועד שקבענו, אז זה ככה מסתנכרן לכיוון סוף פברואר, אבל באמת ראיתי שזה נופל על הבחירות ברשויות המקומיות, אז לא חשבתי על זה, אני צריך לראות, אולי אני אזיז את זה בכמה ימים. זה מתואם איתם קצת מבחינת הלו"ז, כי אנחנו הרי נרשמנו, ולכאורה הספירה שלנו התחילה לפני 3.5 חודשים. כן, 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 ברור. אז אתם קודם כל מצטרפים אלינו לקורס רגיל, וככל שיהיה לכם, תעבור יותר מחצי שנה מהמועד שנרשמתם, עד למועד שתיקחו את הבחינה, אני אקח את הדבר הזה מול איקאמס, ויוריד לכם את הצורך בהערכה, כי כמובן זה נכפה עלינו, המלחמה הזאת, זה לא משהו שאנחנו תכננו אותו. בשביל זה עוד פעם, אתם יודעים, בשביל זה זה היתרון גם לעשות את זה דרך שותף ישראלי. אם יש דברים או יש פה, כי תיאורטית אתם יכולים גם ללכת לבד לאיקאמס ולעשות את הדברים האלה לבד. אתם יכולים גם לעשות דרכי את המבחן בלי הקורס הכשרה, גם כן, אני לא מייחצן לכם את הדברים האלה, אבל קחו את הדברים בחשבון, שעם הקורס
מן הסתם הידע קצת יהיה יותר גדול, ואם חלילה יש בעיות, אז יש אותי, אני יכול להרים טלפון ולסדר מה שצריך לסדר, ביחסית בלי הרבה בלאגן. זאת אומרת, יש עם מי לדבר, גם בארץ. אוקיי, תודה, נקווה שעוד חודש וחצי יהיה... וואי, שרגא, תשמור על עצמך שם, ואני מקווה שישחררו אותך מהר. כן, מתי נשתחרר אני לא יודע, אבל חודש וחצי אני מאוד מקווה שכן. כן, נחזיק תודה, אצבעות, תודה בשמחה. אילן. שאלות נוספות? אוקיי, מעולה. לפרטים נוספים, יש לכם על המסך גם טלפון, גם את הכתובת של האתר שלנו, אתם יכולים להשאיר שם פרטים, אתם יכולים לפנות אליי ישירות, או להשאיר שם כמובן באינפו פרטים, שאתם רוצים את הטפסי רישום. וזהו, אנחנו כאן בשבילכם. אנחנו נעלה את ההצהרה, את ההקלטה הזאת, ונשתף אותה גם עם כל אלה שלא יכלו להשתתף. אז שיהיה לכם, מה שנקרא, סוף שבוע נעים, ונשמח לראות אתכם בהמשך. תודה רבה. ביי, דן, ביי. תודה, תודה, ביי.